אבל אותו דבר. אז אתה לא צריך לתגן עליהם בגיהנום. כי אתה לא מחפה, אתה אומר, אין מה זה משנה, ששניהם יהיה להם גן עדן וששניהם יהיה להם גיהנום. מה זה משנה בכלל? זה לא מעניין. אתה רוצה להגיד שהם גן עדן, גן עדן. אתה רוצה להגיד שהוא צדיק, צדיק. מה אתה רוצה להגיד? שהוא רשע, רשע. מה שאתה רוצה להגיד, מקובל. אוקיי. אני עכשיו סתם דוגמא, אני עכשיו הולך ברחוב, לא יודע, אני מנסה להבין, אני מדבר איתך על עצמי. כן, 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 עצמי. אני הולך ברחוב, אני רואה ערבי, פעם שניתי ערבי, עכשיו איך אני מגדיר אותו, לא בשמו. בן אדם. אני מדקק כאילו. אני מסביר לך. לא, סתם כאילו, אני לא מנסה להבין. דבר איתי, דבר איתי. מה קשור כל האמונות שהיה לי לפני זה, אני אומר לעצמי, הוא בן אדם, בדיוק, כמו שאתה אומר. נכון, בן אדם. אבל למה עשיתי, למה? לא, הוא לא שונא, הוא שנא. הוא שנא אותי, היום אני פחות שונא. נכון, אבל למה אתה שונא קצת? כי אתה רגיל. קשה לי למשל לראות על המיות של ישראל, זה מה שמטריף אותי. נכון. נכון, דרך אגב, משה רבנו היה ערבי. תקשיב רגע אחד, משה רבנו, למי היה נשוי? לבחורות גויות. לבנות של הכומר, היה מדיין, יתרו, הוא היה הרשע הכי גדול, היה לו את כל האלילים בעולם. הוא היה הכופר הכי גדול בעולם. משה התחתן עם הבנות שלו, היה לך הגיוני, אם עכשיו היית רואה את הבן של הרב, הכי צדיק, הולך ומתחתן עם הבת של הכומר, מה היית אומר? בני רב, אולי. זה הבן של הרב הזה, זה כולם. עם מי התחתן משה רבנו? איך אני משחק את האחיזות האלה? רגע, אני מסביר לך, מסביר. האחיזות האלה הן מתוך הרגלים. כשהיית ילד וראית ערבי או יהודי, לא הבדלת בכלל. לא רק שלא הבדלת, אפילו אם ראית שולחן או בן אדם לא יודעת שיש הבדל, חשבת שמה, מה אני יודע, אולי גם הוא מרגיש. נגיד שהיית ילד, אם היו בועטים בשולחן, היית אומר, זה כואב לו, למה אתה בועט בו? אמרו לך, לא, הוא לא מרגיש, נכון? פה הבנתי שהוא לא מרגיש. אתה לא מרגיש, ואני אתווכח איתו, אמרו, לא מרגיש, לא מרגיש, נכון? תבין, זאת אומרת, אבל כשהיית ילד, לא הבדלת. לא שמעת, לא שמעת, לא, אוקיי. מה, חייב לצורך מקום שלך? אם אני סותם לך את הפה, אתה גם לא תעשה עית, אתה תעשה משהו אחר. לא, לא בסדר, אמרתי, יש פה להתחכם, כאילו, איפה הבכי, אתה מבין? ואם אין בכי, אז מה, לא כואב? בסדר. ואם הוא אילם? לא, כשבזוג ילד אתה עובד על אוטומט, אתה אומר כאילו, מכה, בום, היה לי בכי, בכי... לא, זה לא שאתה ילד, זה אחרי שאתה מתחיל לגדול קצת בשכל. מה שאני מנסה לומר, זה שהיית ילד, לא היה לך את כל ההפרדות. עכשיו, כשהתבגרת, פתאום התחיל להכניס לך, הנה, זה שונה, זה שונה. עכשיו, איך אתה מתנתק? אתה פשוט אומר, רגע, רגע, רגע. כל מה שאני חווה פה עכשיו, זה לא מחויב, זה רק אפשרי. זה הכניסו לי ככה לראש, אבל זה לא מחויב. אולי זה הכי טוב והפוך. אולי אני צריך לשמוח שהוא מתחתן עם שהרבי והיהודי הוציא. אני צריך לשמוח, אני נגיד שמח. למה אני שמח? כי זה מקרב את השלום בעולם. איך אתה חושב? תגיד לי, יום אחד יהיה שלום? אתה רוצה שיהיה שלום? אני לא מאמין שיהיה שלום. אתה רוצה, אם היה תלוי בך, היית עושה שלום? נגיד שכן, נגיד שכן. כן. אם יהיה שלום, התחתנו אחד עם השני? התחתנו. אם בסוף, עוד 3,000 שנה, נגיד שלום, התחתנו בסוף? כן. אתה צריך להתחיל את זה מתישהו, לא? מה אתה מצפה? אתה מצפה? אחד צדדי. מה אתה מצפה? אתה מצפה? מה אתה מצפה שיהיה? אני כאן, אני מודה. לא, סתם דוגמה. מה בן אדם מצפה? שהוא יגיד יום אחד טוב, כל הערבים בעולם, אומרים, טוב, מעכשיו אנחנו לא רבים עם היהודים. יאללה, בוא נתחתן. זה לא עובד ככה. זה מתחתן, זה מכיר, זה ואז מתערבבים. כן, אבל מהצד שלהם לא רואים את מה שאתה אומר עכשיו. מה אתה יודע? הם חושבים ככה. אתה מחליט להם מה הם חושבים? לא יודע. לא, הוא רוצה להשמיד אותנו, לא יכול אותנו, זה מה שאני אומר. לא נכון, לא נכון. רגע, רגע. לא, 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 אני לא מסכים איתך. רגע, רגע, אני לא מסכים איתך. הערבים לא רוצים להשמיד את היהודים. הם רוצים להשמיד את זה שאתה שולט במדינה, אין להם שום דבר נגדך. בעיקרון. תראה, תראה, תקשיב, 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 תקשיב. יש את בין לאדן לדוגמה? כן. בז'אנר, בז'אנר, שהוא מבחינתו רוצה להשמיד את כל מי שלא מאמין במוחמד. כן. אבל הוא גם לא רוצה להשמיד אותך. הוא רוצה להשמיד את מה שאתה מאמין. הוא אומר, אני רוצה שהוא יגיד מוחמד זה המשיח. בסדר? זה מה שהוא רוצה. אבל הערבים של היום, נגיד שמישהו יוצא מישהו, נגיד שהוא רוצה להשמיד אותך. מה זה רוצה להשמיד אותך? מה הוא בא לומר? הוא בא לומר, אני לא רוצה שתשלוט בי. אין לו שום דבר נגדך, כאילו מה יש לו נגדך? אנחנו לא שולטים בו, אתה לא שולט בו. בעזה. מה יש לו נגדך? מה אכפת לו בך? אתה בן אדם? מה עשית לו? כלום. קודם כל, יש הסכמה ש... לא, בסדר. בסדר, זה לא נגדך. קשה לי מה שאני רואה. גם אם אפילו יעשו בחלינץ', זה לא נגדך שונאים אותך. לא, לא כדברים שונאים. יש לי קטע נשמה. מה? יש לי קטע של משהו, יש לי רעידת אדמה בקטע הזה. ככה לימדו אותך. מג'ו, רגע, יש אנשים שיש להם רעידת אדמה מג'וקים, אתה יודע את זה? כן. עכשיו בוא נסביר לך משהו. אם עכשיו נגיד אתה הולך ברחוב, ליד עזריאלי, אתה שומע? בלילה, לבד. ופתאום
מגדל עזריאלי מתחיל לזוז לכיוון שלך. מה קורה? מה אתה מרגיש? מתעלף, נכון? מתעלף. עכשיו, כשאתה ג'וק, כשיש לי אותך ג'וק, אתה בגובה כמו מגדל עזריאלי לידו. אתה פתאום מתחיל לצעוד לכיוון שלו. אתה יודע כמה מפחד? תבין? אבל אתה מפחד ממנו. זה כמו נגיד לדוגמה, אתה מגדל עזריאלי, פתאום מישהו מתחיל לרוץ. וואה, שלא יפגע בי. מה זה מבין? אתה מגדל עזריאלי, מה אתה מפחד? תבין מה אני אומר? אבל אז למה בן אדם מפחד מג'וק? מה הג'וק יעשה לך? מה זה, יקפוץ לזנק עליך? תקשיב, בטבע, תקשיב, בטבע, נגיד שאתה הולך רק טיפה, נגיד בטבע לדוגמה, איך היה מחליטה אם לתקוף או לא? אז או שהיא בסכנה, או הישרדות, אבל יש גם את השיקול, עד כמה אני חושב שאני יכול לתקוף את השני. זאת אומרת, אם אתה נגיד תהיה רחב, גדול, אז זה גם יכול להיות שהוא ירגיש יותר מאוים והוא יתקוף אותך, אבל גם יכול להיות שהוא ירגיש יותר חזק והוא לא יתקוף אותך. תבין מה אני אתכן? עכשיו, מה אני בא לומר? עכשיו, אתה רואה לך ג'וק. מה אתה חושב שהג'וק חושב עליך? אתה כמו בניין, לא בניין של 3 קומות, בניין של 300 קומות, עומד לידו וזז לכיוון שלו ורודף אחריו עם נעל. הוא טוב, אבל הולכים להוציא אותו לאור. זה כמו שאתה חושב שעכשיו יש רובוטריקים, נגיד, נכון? עכשיו פעם איזה רובוט ענק, לא רובוט, כי הרובוטריקים זה עוד נגיד כמו בניין 10 קומות. תחשוב שעכשיו יש בניין 300 קומות, רובוט כזה גדול, רודף אחריך. מה אתה חווה? תבין, אבל אתה מפחד ממנו מהג'וק. למה? כי הרגילו אותך לפחד. הכניסו לך לרוב, זה מפחיד, זה מפחיד, זה מפחיד, זה מפחיד. נכון, אתה צודק. למרות שאני לא צודק. עכשיו בוא נדבר על זה, למה אני לא צודק. למה בן אדם מפחד מג'וקים? כי זה מגיל אותו. כן, ולמה זה מגיל? רק בגלל המגיל? כי הרגילו אותו שזה מגיל. לא, אבל למה זה מגיל? מה מגיל בג'וק? בוא נדבר, מה מגיל בג'וק? אחלה, ג'וק זה הרבה, אבל היא סטטית שיש. מה מגיל בג'וק? אני אסביר לך מה מגיל בג'וק. שאתה לא יודע מה הוא יעשה כל הצורה שלו. מה יכול לקרות? יש לי שאלה. רגע, חברים. הוא מדלבק את זה מדי. יש לידך פרפר. את גם מפחדת כמו מג'וק? לא, למה לא? מה יבדל? גם הפרפר פתאום יכול ללחוד. רגע, היא אמרה משהו שנייה, אז תקשיבו. הבעיה בג'וק... זה שהוא מסתובב בביוב. עכשיו הוא יתוש. למה אתה מפחד מיתוש? כי אתה מפחד שהוא ידביק אותך באיזה מחלה ותמות. עכשיו, זה שאתה כל כך מפחד למות, ואני נכנס לך לג'וק. אתה אומר, אולי הג'וק עכשיו יכניס לי איזה רעל ויהרוג אותי. זה לא מהג'וק אתה מפחד. הג'וק לא מעניין אותך בכלל. אתה מפחד ממה שיכול לקרות לך מהג'וק. מה יכול לקרות לך מהג'וק? מה יקרה לך? כלום. אם אומרים לך, הג'וק הזה מחוסן. רגע, אני רק רוצה להסביר. אני לא עדיין לא מוצאת את הקשר בין הביוב ולג'וק. אני יותר מגיל אותי הצורה שלו, נכון? המחושים שלו. למה זה מגיל אותך? רגע, תעצרי. יש לי שאלה. רגע. רגע. תקשיב. חברים. חברים, מה קורה? דיברנו על ג'וק עם זה, נחצתם? השתחררתם? נשים יותר פחות, נשים יותר ניתנות. תקשיב רגע אחד, עכשיו אני מדבר איתה, עכשיו בוא נסביר. תמיד הגבר הוא לא מפחד. עכשיו אני מדבר איתה. תקשיב לי. אמר ג'וק, למה מפחדים מג'וקים? בגלל מחושים, נגיד. כל חיה שיש לה מחושים, את מפחדת? לא, יש לי ככה בזה שוב. לא. לא, יפה, אז זה אומר שזה לא מחושים. אז למה, מה יש בג'וק ספציפי? ואם הייתי מוריד לו את המחושים, לא את מפחדת? את באמת רואה את המחושים ואת מפחדת? אני מפחדת גם בלי לראות את המחושים. לא, הכנפיים שלו. הכנפיים, כל החיה שיש לה... רגע. אני מפחדת שהוא יעוף עליי. למה? שהוא ידבק בי. ומה יקרה? לא, אני מסביר לכם. סוג של גורל, כמו סוג של גורל. זה מעלה מבחינה. אני מסביר לכם, תקשיבו. כל מה שיש בג'וק, אפשר למצוא אותו בחיות אחרות. הכל. נגיד שאתה רואה עכבר, אתה לא מפחד מלקום מג'וק, והוא הרבה יותר מסוכן מהג'וק. בסדר? עכשיו, מה אני בא לומר? הוא הרבה יותר מסוכן מהג'וק. גם לך שאתה מפחד פחות מג'וק, הוא הרבה יותר מסוכן מג'וק. אני... נגיד מהכבר, יש משהו אחר. רגע, מה אני? אבל הגועל מלובש בו סוג של פחד. רגע, אני רגע רוצה להסביר. יש פה מיליואנסי קטן. בוא ננתח את זה. למה את מפחדת מג'וקים? את? לא מפחדת, אני ניגלת. לא מפחדת. לא מפחדת מבחינתך להיות בחדר מלא ג'וקים? כן. למה את ניגלת? למה?
גועל, הגועל. תקשיבי, תקשיבי. כשאני שואל למה יש גועל, אם את חוזרת כי יש גועל, אז אנחנו לא... אין לנו עניין. שואל למה יש גועל, מה מגיע אותך? כי מה? מה יש בו? אני, כשאני הרגתי אותו, פעם ראשונה שהרגתי ג'וק, כן. יצא לו כזה ריר כזה? כן, גם בן אדם, גם בן אדם שהורגים אותו, נראה הרבה יותר גרוע מג'וק. אז גם בן אדם מגילים אותך? פעם אחת ראיתי בן אדם מת, ואז אני לא מסתכלת על בני אדם. זה מגיל אותי לראות, תראי את החיה הזאת, אם הורגים אותו, תראי איך זה נראה. אני שואל אותך, מה זה שונה? זה שונה, בחוויה שלי שונה. לא. זאת אומרת, זה לא שונה, אני מבינה שזה לא שונה, אבל זה אחרת, לא יודעת מה עושה את ההבדל, מה עושה את ההבדל. טוב, אז אני רוצה להסביר את התיאוריה שלי. התיאוריה שלי אומרת שהדברים שאתה לא רוצה מלובשים בג'וק. אני רוצה להסביר לכם את השכל שבדבר, תקשיבו. קודם אמרתי שהפחד מהג'וק הוא לא רציונלי, גם הסברנו למה הוא לא רציונלי. אתה בניין, אתה ג'וק, מה אתה מפחד? אין היגיון. למה אתה מפחד? כי הרגילו אותך לפחד. ולמה הראשון פחד? הראשון פחד בגלל שכנראה הג'וק עשה לו דבר רע. אוקיי, כי הג'וק נגיד הפיץ מחלה, משהו כזה נגיד, אוקיי? כי ג'וק נתפס כחיה מפיצת מחלות, נניח. אני נותן תיאור, אחר כך חפשו עוד תרחיבו אותו. ג'וק נתפס כחיה מפיצת מחלות, ולכן אתה פחד מהג'וק, כי מלובש בזה הפחד שלך מהמחלות. כי לקחו את כל הפחד מהמחלות, הלבישו אותו על הג'וק, עכשיו אתה פחד מהג'וק, אתה פחד מהמחלות. אבל למה אתה מפחד מהמחלות? ולכן, פחד מהג'וק הוא פחד מוצדק, כי זה לא סתם אני מפחד מהג'וק, זה מבטא את הרצון ההישרדותי שלי לא להיות חולה. אבל מצד שני, ולמה אתה כל כך מפחד למחלות? כי הרגילו אותך שזה רע. זה בסוף חזרנו לאותה נקודה, כי אם היום מרגילים אותך שמחלות זה טוב, אז לא הייתם מפחד מחלות, ולא הייתם מפחד מחלות. אתה לא דיברת על גועל, אני בכלל לא בא כזה של פחד. תבדקי מה הכוונה גועל, מה זה גועל. אז בוא נבדוק מה זה גועל. כן, אז בוא נבדוק מה זה גועל. רגע, ניגלת רק מג'וקים? לא, נכון? ומה את ניגל? מה זה נקרא ניגל? משהו שאת לא מסוגלת להכיל אותו, תכלס, נכון? את יכולה גם להיגאל בבן אדם, את יכולה גם להיגאל מהתנהגות, את יכולה גם להיגאל מרעיון, את יכולה להתנהג ב... יכולת להכיל את המצב. נכון, ולמה את לא יכולה להכיל איך נראה ג'וק? לא, זה לא נכון, מה, ולפני שראית ג'וק מת, אהב ג'וקים? איך שראית אותו מת, אמרת, אני משנה כל תפיסת עולמי. שהייתי קטנה, לא אכפת להם, לא נגעתי ממנו. את שמה לב שלא ענית למה ששאלתי? שאלתי שאלה אחרת. האם עד הרגע שראית ג'וק מת, אהב ג'וקים, לא נגעל, התאים לך סבבה. איך שראית אותו מת, חווית כזה טראומה שמאז את נגעלת מג'וקים. זה היה המצב? לא. יפה, גם לפני כן פחדת. עוד לפני שראית נגעלת. נגעלת, למה נגעלת? לא יכולתי להכיל את המצב הזה של ה... איזה מצב? אבל עוד לא ראית אותו מת. למה את נגעלת מג'וקים? לא, זהו, אז לא בגלל שהוא... אני לא מזדהה איתו, בקיצור. המצב זה לא יכולתי להכיל את המצב. אתם מכירים את הסרט, גברים בשחור? נכון, Men in Black, ששם מנסים להשמיד את הג'וקים. כן, בחלל. ואז בא איזה ג'וק ענק ומנסה להשמיד אותך. הוא אומר, מה אתה מנסה להשמיד את הג'וקים? זה המשפחה שלי, הוא פה לפניך. אתה מבין? ככה זה היו לפנינו, לא? נכון, מבחינה הישרדותית היו לפניך. כרתקים. טוב, מה שבאתי לומר בסופו של דבר, זה הכל מתחיל באמונה הראשונה. יש לך אמונה, יש נפרדות, ואז כדי לפתור את בת הנפרדות, אתה מתחיל לחפש עוד אמונות. ככה זה עובד. קודם כל אתה מאמין שאתה צודק במשהו, ועכשיו יש לך שאלה, ואז אתה צריך עוד אמונות. האם זה מחויב? זה שאלת השאלות. מה? האם זה מחויב שאתה... זה מחויב, שאם יש אמונה, יהיה לך עכשיו מלא צרות, ואז זה בא עוד אמונות. רגע, שנייה, תשובה, עכשיו אני יכול להגיד לדבר כזה. אני... אתה מכיר את הקטע, רגע, שנייה. אני לא חייב לסתות ערבים, אבל אני בוחר לסתות ערבים. כן, לדוגמה, אתה לא חייב לשנוא את זה שאתה רעב, ואתה בוחר לשנוא את זה שאתה רעב. דוגמה, אתה יכולת להגיד, אני אוהב את זה שאני רעב, אוהב להיות חולה. לא, למה לא? ככה בא לי, בא לי לשנוא, בא לי לא רוצה להיות חולה, ככה בא לי. לימדו אותי כאילו שזה תחושה, לא כיפי, להיות חולה. כן, אבל אתה יכולת להגיד, לא בא לי, אני רוצה להגיד שזה כן פה. חוויתי, אוקיי. לא, אבל אתה יכול לבחור, אתה יכול להגיד, וואלה, זו התחושה הכי כיפית, שאני חולה, זה כל כך כיף. תלוי באיזה זמן... יש אנשים שמתמכרים לכאב, למה לא? כן, יש כזה. אני מרגיש חי. אתה יודע, כי לפעמים אתה מרגיש מת, אתה סובד את עצמך, אה, אני חי, חי, אה, הנה כואב, אה, אני חי. מרגיש את עצמך. אבל בזה שהוא אומר... יש תמיד את ההיפוך, עוד למטה. בזה שהוא אומר, בוא נגיד, הוא שונא ערבים, אני שונא. אז ההפוך של זה... אנלוגיה... הוא לא שונא אותם בשלמות. אם הוא היה שונא אותם בשלמות, הוא לא היה יכול לחשוב עליהם, אז הוא לא יודע שם כאלה.
וגם אם היית אוהב מישהו בשלמות, לא היית יכול לחשוב על זה שאתה לא הוא, וגם אז לא היית יודע שהוא קיים. נכון? כי זה באותו הרצאה את שניהם. עכשיו בוא נסביר עוד משהו. השאלת המפתח היא, איך נוצרה האמונה הראשונה? זאת שאלת השאלות. כי בעצם שנכנסת לתיסה. זה כמו נגיד, שאתה עכשיו רץ בתוך גלגל. למה אתה רץ? כי אתה בתוך גלגל. אבל איך בכלל נכנסתי למרוץ הזה מלכתחילה? זה כמו, תקשיב, זה כמו נגיד דוחפים אותך למשהו, עכשיו אתה מתחיל לעבוד. רגע, אבל איך בכלל נכנסתי לפה? למה אני עובד? כן, צריך לעבוד, אבל למה אני צריך לעבוד? השאלה אם אני יכול לצאת מהגלגל הזה כדי לשאול את השאלה בכלל. אתה יכול לשאול את השאלה בתוך הגלגל, ואם תשאל, זה יוציא אותך החוצה. אתה עכשיו בתוך הגלגל. אתה האמונה הראשונה, אבל איך אני יכול לדעת את זה? אתה היית, שנולדה האמונה הראשונה בתוכך. אני לא זוכר. אני אגיד לך מתי היא נולדה. עכשיו. בכל רגע יש לך אמונה שעליה נכנס מלא אמונות נוספות. האמונה הראשונה שיש נפרדות. שיש הבדל בין יש לאם, ואז במילה אני קיים, ואז במילה יש לי רצון, ואז במילה יש לי זיכרון, ואז במילה אני מפחד, וכל שאר הסיפור. השאלת המפתח היא, אבל מאיפה מגיעה האמונה הראשונה? מה, תסביר את השאלה? כי מה היא יכולה לחפות? זאת אומרת, למה היא מגיעה? כי מלא יש לי אמונה, כי אני רוצה לחפות על משהו אחר. אבל האמונה, ולמה אני רוצה לחפות על משהו אחר? כי אני מאמין שיש בעיה. ולמה אני מאמין שיש בעיה? כי האמונה הראשונה. נכון. למה שהיא האמונה הראשונה? למה היא נוצרה? מה הסיבה? איזה חסר היא באה להשלים? איזה צורך היא באה למלא? שום צורך. אם הבנת את זה, אז פתרת את הבעיה של האמונה. זאת אומרת, כי אם אתה מודע לכך שהאמונה הראשונה שלי, שעליה אני מבסס את כל החיים שלי, בכלל ללא שום צורך, זאת אומרת, מצד האמת לא חסר לי שום דבר, אז עכשיו אתה את כל החיים חווה אחרת. אתה מבין? אם בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני בן אדם...